נכון לרגע זה קריאת החלוץ. גסטק 2015, אנחנו בתשתיות שמנו את כסמן ימני, החלטנו לכוון לשוק התחבורה, כי חלק מהמהפכה וההפיכה של הגז הטבעי הוא שיהיה לו שימושים שישרתו גם את הכלכלה וגם את הסביבה. די דומה לתעשייה היום של הסבה של גז טבעי של מפעלים, גם הרכב ילך בגדול באותם כיוונים של היתרי בנייה ואישורי תוכניות הנדסיות ברשות הגז. פיאט בתור היצרן המוביל של מכוניות מונעות בגז טבעי, זה מכוניות, מסעיות, אוטובוסים, החליטה החלטה אסטרטגית להשקיע בטכנולוגיה הזו לפני הרבה שנים. Today you will have the opportunity to hear and meet with the world class international CNG industry experts. So briefly you can see here there's been a very rapid increase in the number of CNG fueling stations and vehicles in the United States since 2010. It's a choice that you can make today. It's not some vision of the future. It's happening all around the world. What is then needed for the CNG development in a country like Israel? You need the source of the gas, of course, infrastructure and regulations, and last but not least, but probably the most important, is the goodwill. What for sure we can tell you today is the technology is ready, is available, is safe. The government recognized that there is need for support. It's not going to be like because it's cheap it's going to come. The government, all the ministries, it's clear now that they have to support it economically if they want it to happen. So we are working on plans. ההכרזה של משרד התחבורה בעיניי היא הישג עצום למה שאנחנו עושים, כי ההוכחה היא לכך שיזמים פרטיים שעושים את העבודה שלהם כפעילות חברתית, כלכלית, מצליחים לגרום לרגולטור ליישר קו. זאת המציאות, וזה קורה. זה פשוט קורה. I think there's potential. There's some obstacles you have to get past. Regulatory obstacles and infrastructure, but I think it's doable. תחבורה היא צרכן עיקרי של האנרגיה במדינת ישראל, אנחנו מנתחים את כל השוק. אירופה יש 1,300,000 כלי רכב מונעים בגז טבעי שמתדלקים באלפי תחנות תדלוק. העלות של הדלקים עצמם הרבה יותר נמוכה גם בהינתן המחירים הנמוכים של הדלקים החלופיים. זה משהו שלדעתי אין שום סיבה שלא יעבוד בארץ. בטווח הארוך אנחנו רוצים שהעולם יהיה כלכלי כמה שיותר, אנחנו לא רוצים להתערב יותר מדי. תראו מה קרה ב-PV שהתערבו יותר מדי. ובדווח הקצר אנחנו כן נחפש לתת תמריצים כאלה שיביאו את ייצרו כלכליות לראשוניות. אני חושב שמהצד של נקרא לזה השוק, יש נכונות מאוד מאוד גדולה להיכנס לתחום, גם ברמת היבואנים. אני מייצג יבואן אחד, אני יודע שיש יבואנים נוספים שמאוד מתעניינים ומאוד אקטיביים בעניין הזה. וגם מהצד של חברות אנרגיה יש הרבה התעניינות, כי זה פוטנציאל אדיר. יש עוד השלמות, אבל זה צעד מאוד יפה קדימה, ונקווה שנתחיל לראות רכבים על גז טבעי במדינת ישראל. התפקיד שלנו הוא להביא את הכלים המקצועיים וליצור שינוי בר קיימא, זה רק דרך ידע. אין ספק שיש כאן ביזנס, אין ספק שיש כאן אידיאולוגיה, ואין ספק שיש פה תוצרים. תודה רבה שבאתם.